שיעור יהדות והורות לפרשת כי תצא, וקראתי לשיעור הזה מלחמת רשות. והשאלה שאנחנו, שאני רוצה לנסות לענות עליה בשיעור הזה, זה איך זה שהתורה שלנו, שנאמר עליה, שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותי השלום, איך זה שהיא לא רק מדברת על מלחמה, מוציאה אותנו למלחמה, אלא גם נותנת לנו רשות לצאת למלחמה. לא בציווי אלוקי, אלא מתוך בחירה. אז הפרשה שלנו, של השבוע, זו פרשה שיש בה הכי הרבה מצוות מכל הפרשות בתורה. יש בה 74 מצוות, 27 מצוות עשה ו-47 מצוות לא תעשה. היא מדברת על דיני משפחה, על דיני מלחמה, על החתונות, על דינים, מלא מלא דינים של בן אדם לחברו, ומסיימת את הפרשה, מסתיימת במצוות מחיית זכר עמלק. אבל הפרשה פותחת ביציאה למלחמה, כמו שאמרנו, ועל זה בעזרת השם היום נלמד. וכך פותחת הפרשה: כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. אז בואו נתחיל בפסוק עצמו, ונסתכל עליו, ומיד אנחנו נראה שיש כאן איזושהי חוסר התאמה, משהו כאן לא מסתדר בתוך הפסוק. הפסוק אומר, כי תצא למלחמה על אויביך, שאויביך זה ברבים, ואז היא ממשיכה עם ביחיד, ותצא זה אחד, ונתנו זה אחד, בידיך זה אחד, ושבית זה אחד, ושוויו זה אחד. אז יש כאן דיסוננס, כאילו איך זה יוצאים למלחמה על אויבים ברבים, ואז הכל זה ביחידים. צריך להבין. הרב בן ציון מוצפי, בשיעור מקסים שהוא נתן לפרשה, הוא מסביר שיש כמה פירושים לעניין. אני מנסה לראות רק את עצמי, ולא את כולכם, כולכם זזים. או, הנה, ככה זה לא יבלבל אותי. הוא מסביר שיש כמה פירושים לעניין, ומביא ככה. הוא אומר, קודם כל, צריך להבין שהקדוש ברוך הוא אומר לנו בעצם, אתם צריכים להבין, אפילו שיש הרבה אויבים, לא צריך לפחוד מהם. כמו שכתוב לפני זה, כי אנחנו נחזור גם לפרשת שופטים של שבוע שעבר, יש לנו פסוקים שם שלגמרי מסבירים את העניין הזה של היציאה למלחמה. לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך. בפרשת עקב כתוב, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. קדוש ברוך הוא איתך לעזור לך. הוא העובר לפניך, אש אוכלה, והוא ישמידם והוא יכניעם לפניך. עוד כתוב בפרשת שופטים, ונתנה השם אלוקיך בידיך, והקית כל זכורה לפי חרב. כתוב, התורה ממש מחזק את העניין הזה, שכן, יש אויבים בריאים, אבל אין לכם מה לדאוג, כי הקדוש ברוך הוא איתכם. כתוב, שמה ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תיראו ואל תחפזו ואל תערדרותו מפניהם, כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. כל האויבים הרבים האלה, בשפתו של הרב מוצפי, כולו אחד. כאילו, כל ההרבה הרבה הזה זה בסך הכל אחד, לא להיבהל. פירוש שני הוא מביא מהזוהר הקדוש, והוא אומר, זה יותר עמוק. הזוהר הקדוש מסביר לנו שלכל אומה יש שר בשמיים, שר של אותה אומה, ולפני שהאומה יכולה ליפול, קודם כל השר צריך ליפול. אם השר לא נופל, האומה לא תיפול. אם השר נופל, לא יעזור שום דבר, האומה תחרב. הוא אומר, הוא נתן דוגמאות, אם השר של קדאפי נפל, אז גם קדאפי ייפול. אם השר של אחמדינג'אן נפל, אחמדינג'אן ייפול. אין כאן עניינים בכלל. כל האויבים הרבים הרבים האלה שלנו, כל אחד מהם יש להם שר משלו מלמעלה. אז במבט אחד, כתוב בפסוק, הקדוש מפיל את אותו שר יחידי, וכשאותו שר יחידי נופל, גם אותה אומה נופלת יחד עם השר על זה. כל האויבים הרבים האלה נופלים בבת אחת. הם קשורים כולם באותו שר. כתוב בישיהו הנביא, והיה ביום ההוא, יפקוד השם על צבא המרום במרום, והמלכי האדמה על האדמה. זאת אומרת, יש קורלציה. יש עניין של מה שקורה במרום, ויש עניין מה שקורה כאן באדמה, ולכן יש כאן ביחיד, ושבית את שוויו ביחיד.
הכל אומר הרב מוצפי תלוי בנו בעם ישראל, בסליחות שלנו, ב ב ב במעשים הטובים שלנו, ולא צריך לדאוג, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא גדול, אחד יחיד ומיוחד. ובגלל זה הפסוק כתוב, הוא נתנו השם בידיך, שהכוונה הוא נתנו את השר שלהם, בדיוק כמו שהיה במצרים, ביציאת מצרים כתוב, ויער ישראל את מצרים, מת על שפת הים. רבי שמעון בן יוחאי שואל, מה זה מת? צריך היה כתוב להיות, ויער את מצרים מתים, למה את מצרים מת? והוא מסביר בזוהר שעם ישראל ממש ראה את השר של מצרים נופל מהשמיים. זאת אומרת, זה, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא שרף אותו באש והוא נפל. וזה מה שבעצם ראו ביציאת מצרים, את השר של מצרים. דבר נוסף שהוא מוסיף, כתוב, למה כתוב כי תצא ביחיד למלחמה אויביך? הרי מדובר כאן על עם ישראל. צריך היה להיות כתוב כי תצאו למלחמה אויביכם. מכאן אנחנו צריכים ללמוד שהוא מסביר לנו שאם אנחנו רוצים לנצח במלחמה אנחנו חייבים להיות באחדות כאיש אחד בלב אחד. כשיש אחדות בישראל אנחנו מנצחים. אז זה הפסוק כמו שהוא הפסוק, כמו שמסביר אותו בצורה מאוד יפה הרב בן ציון מוצפי. אבל אני היום רוצה לדבר על אויבים מסוג אחר. אני לא מדברת על אומות העולם ואני לא מדברת על מלחמות בשריון ו ברגלים. כי אויבים הם לא רק חיצוניים, אויבים הם יכולים להיות פנימיים ולגור בתוך תוכנו, ולפעמים דווקא האויבים האלה, אלה האויבים הכי קשים. זה כל אותם הקולות האלה שעולים בך ואומרים לך, את לא שווה, את לא חכמה, בחיים לא תצליחי, את פשוט לא מספיק, השלימי את החסר, מה שזה לא יהיה. כל מיני אמירות כאלה שאנחנו אומרות לעצמנו. אז זאת הסיבה שהתורה, שהיא דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום, מזמינה אותנו לצאת למלחמה על האויבים שלנו. אנחנו לא מדברים על אלה שמבחוץ כרגע, אנחנו מדברים על אלה שמבפנים. פה התורה אומרת לנו, יש לנו דרך לעשות את זה. התורה מזמינה אותנו למלחמה. המגיד ממזריץ' אומר, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. מיד כאשר תצא מדבקותך בקדוש ברוך הוא, באותו רגע אתה נכנס למלחמה עם אויביך, הוא היצר הרע. וכאן אנחנו בעצם מבינים, יש כאן פירוש מאוד מעניין, מאיפה הבן אדם יוצא? בן אדם יוצא מהקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, מתנתק מהקדוש ברוך הוא. ופה אני רוצה להפנות אתכם, אני אעשה שיתוף מסך ואני אראה לכם. אוקיי, אני מדברת כאן, אם אתם רואים כאן, יש לנו, רגע, אופה, אוש, רגע, סליחה, אני לא יודעת למה יש לי את היפרון הזה ואיך אני נפטרת ממנו, אבל כאן, מפסוק י' ז' כתוב, זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנכשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. זה מה שכתוב לנו בפרשה. מה זה אשר קרחה בדרך? אנחנו מסתכלים לרש"י וכתוב כאן, אשר קרחה בדרך, לשון מקרה. זה דבר אחד. ודבר של לשון אחר, לשון קר וחם, ציננך ואפשרך מרדתך. הוא בא ואומר, מתי המלאק מצליח להזדנב באחה מאחורנית ולתפוס אותך ולנצח אותך? מתי? כשאתה מתקרר בקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא. כשאתה מזדנב, אין לך כוח כבר, כשאתה מתחיל להתקרר, אין לך כוח להיות קדימה. אתה מזדנב מאחורנית, ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוקים. במקום הזה, במקום הזה של הפירוד, במקום הזה של הפירוד, שמה מגיע המלאק. שמה מגיע המלאק ונלחם בנו. לא, ברוך השם. אוקיי. שמה מגיע המלאק ונלחם בנו, וזה המקום שעליו אנחנו מדברים בנקודה הזאת שמדבר עליו המגיד ממזריץ'. כי תצא למלחמה על אויביך,
מיד כאשר תצא מדבקותך בקדוש ברוך הוא, באותו רגע אתה נכנס למלחמה על אויביך. ואנחנו רואים את הקשר של תחילת הפרשה ממש לפסוקים האחרונים של הפרשה. הכי תצא שמדבר עליו המגיד מזריץ' קשור לקטע של עמלק. כי עמלק תפס אותנו מתי? כשיצאנו, כשהתקררנו, כשנתקנו, כשכבר לא היינו יותר דבוקים. אז זה קרה. ורש"י כותב על הפסוק הזה, במלחמת רשות מדבר הכתוב, שבמלחמות ארץ ישראל אין לומר ושבית השוויו. על מה בעצם הוא מדבר רש"י? רש"י מחזיר אותנו לפרשה הקודמת, לפרשת שופטים, שבה בחלק השישי של הפרשה, הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל לצאת למלחמה בדרך שלו לארץ ישראל, והוא אומר להם, לפני שאתם יוצאים למלחמה, אתם צריכים קודם כל להציע לעם שדרכו אתם מתכוונים לעבור, להציע לו שלום. אם הוא מסרב, רק אז יש לכם רשות לצאת למלחמה ולהרוג את כל הזכרים. אבל כל זה מדובר בארצות מחוץ לארץ ישראל. אבל העמים היושבים בארץ ישראל ממש, הקדוש ברוך הוא מצווה לא להשאיר בחיים אף אחד. כתוב, רק מערי העמים האלה אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה. יש כאן אמירה מאוד מפורשת בפרשה הקודמת. אנחנו לא נכנסים לזה כרגע. ולכן רש"י בפרשה הזאת שמתחילה אותו דבר, כי תצא למלחמה, אז הוא אומר, מכיוון שכתוב בסוף ושבית השוויו, אין כאן הוראה להרוג כמו בפרשה הקודמת, ולכן רש"י אומר, זאת מלחמת רשות. כאן אין ציווי של ממש לצאת למלחמה כמו שהיה בפרשה הקודמת, אלא הציווי כאן לצאת למלחמה על אויביך היא מלחמת רשות. אז התורה מזמינה אותנו ללכת למלחמת רשות, וזה תמיד מזכיר לי בדיחה שבדרך כלל רק אני צוחקת ממנה. אני תמיד צוחקת מבדיחות שלא מצחיקות אף אחד. אבל מה אני אעשה? אלה בדיחות שמצחיקות אותי. אז יש אחד שמגיע לשדה תעופה עם מזוודה, והמזוודה שלו יש לו שקית ענקית מלאה זרעים של מריחואנה. אז עוצרים אותו במכס, ומבקשים לנו לפתוח את המזוודה, והמוכס רואה במזוודה את השקית עם הזרעים, והנגיד שואל אותו, מה זה? אז הוא אומר לו, האיש, אוכל של ציפורים. אז המוכס מנסה להתחכם איתו, והוא אומר לו, כל כך הרבה? אז עונה לו, האיש, ירצו יאכלו, לא ירצו לא יאכלו. זהו, זה הבדיחה. אני מאוד אוהבת אותה. כאילו זה חכם כזה, בדיחות קרש, אוקיי. אז גם פה בעצם התורה אומרת לנו, מזמינה אותנו, יש לכם כאן, תרצו, תצאו למלחמה. לא תרצו, אל תצאו למלחמה. אבל מי רוצה לחיות עם אויבים? מי מוכן להמשיך לחיות עם אויבים בתוך תוכו, עם כל הקולות הלא נעימים האלה שמדברים אליה, שאומרים לה דברים כל כך לא יפים על עצמה? יש מי שמוכן לחיות בתוך האי נוחות הזאת ולא לצאת למלחמה? מישהו מדבר לי ואני לא יודעת מי. הנה, אוקיי, הנה. אז מי יהיה מוכן לחיות בכזה מצב שיש בפנים קולות שמדברים אלייך ומחלישים אותך ואת לא מעוניינת בהם? אז האור החיים הקדוש, שזה רבי חיים בן עטר, זכר צדיק לברכה, הוא כותב בפירוש שלו לפרשה הקודמת, לכי תצא הקודמת, בפרשת שופטים, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך, המעלך מארץ מצרים. בואו ננסה להבין מה הוא אומר. הוא אומר, רמז הכתוב למלחמת האדם עם יצרו. בא האור החיים הקדוש ואומר לנו, התצא למלחמה על אויביך זה מלחמה של הבן אדם עם היצר שלו, עם היצר הרע שלו. ובא בעצם התורה להסיר מלבבו מורח, להרגיע אותנו שלא נפחד. למה? והוא אומר, כי תצא למלחמה הידועה שאין גדולה ממנה. זאת אומנה מלחמה הכי גדולה שיש, אין מלחמה יותר גדולה מהמלחמה הזאת, מהמלחמה של אדם עם היצר שלו. אבל הוא אומר, כי כתוב, כי השם אלוקיך עמך מעלך מארץ מצרים. אז עוד שנייה התנתק, אני רק תהיו באיקון.
אז מה הוא אומר? אם היית בא למלחמה בכוחך, אין בך כוח לעמוד במלחמה הזו. אבל כיוון שהשם אלוקיך עמך, כוחו גדול להצילך, כי כשבא אדם, הנה, מתנתק לנו, ואנחנו מיד מתחברים בחזרה, או לפחות מנסים להתחבר בחזרה. נתחיל תכף לקבל את כולם להיכנס בחזרה, אני אחזור בינתיים על הפסוק, זה מפרשה הקודמת, מפרשת שופטים, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב ועם, ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך, מלכה מארץ מצרים. אני חוזרת על מה שכבר אמרנו. האור החיים הקדוש אומר, רמז הכתוב על מלחמת האדם עם יצרו. הוא בא להסיר מלבבו מורח, בא להרגיע אותו שלא יפחד. ואמר, כי תצא למלחמה הידועה שאין גדולה ממנה, למרות שזאת המלחמה הכי גדולה שיש, ואין מלחמה יותר גדולה מהמלחמה הזאת של בן אדם על היצר שלו. הוא בא ואומר, אם היית בא למלחמה בכוחך, אין בך כוח לעמוד במלחמה הזו, אבל כיוון שהשם אלוקיך עמך, כוחה גדול להצילך, כוחו גדול להצילך, כי כשבא אדם להיטהר, ימינו יתברך מקבלת אותו ונדבק להשם והוא יכניע מיצריו. לבד בכוחות עצמנו, בא אור החיים הקדוש ואומר, אין לנו יכולת להילחם במלחמה העצומה הזאת של הבן אדם עם האויבים הפנימיים שלו, עם היצר הרע שלו, מה שגר בתוכנו. אבל כשאדם מצטוות לקדוש ברוך הוא ונדבק במצוות, הרי שאז הוא מקבל את הכוחות שלו, הוא יונק אותם ישירות מהקדוש ברוך הוא, ואלה מסייעים לו להילחם, להכניע ולהילחם באויביו. מוסיף לזה, השפת אמת, הרב יהודה לייב אלתר, זכר צדיק לברכה, והוא כותב, כל הכוחות של הסית רעך, שזה מילה אחרת ליצר הרע, הוא מהאדם עצמו, הכל בא מתוכו בעצם. אף על פי כן, השם אלוקיך עמך, המעלך מארץ מצרים. כי יציאת מצרים היא הכנה לכל הגלויות ובכלל ובפרט. הוא אומר ככה, היצר הרע, עשית רעך, זה נמצא אצל הבן אדם עצמו, ולמרות שזה בתוך הבן אדם עצמו, השם, הקדוש ברוך הוא, זה שאלה אותנו ממצרים, נמצא איתנו, נמצא איתנו. לא תראה מהם, כי השם אלוקיך, עמך המהלכה מארץ מצרים. מה זאת אומרת? הוא אומר, הסיבה שמזכירים פה את יציאת מצרים, והסיבה שמזכירים את יציאת מצרים כל הזמן, זה כדי להזכיר לנו שמשם מגיעה הגאולה. שהקדוש ברוך הוא יש לו את הכוח להילחם, מכיוון שהבן אדם יש לו את הכוח להילחם, כי הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח להילחם. והוא מחבר אותנו עם המזמור כף זין בתהילים שדיברנו עליו בשבוע שעבר, לדוד, אדוני אורי ואישי, זה שאנחנו נוהגים לקרוא שחרית בעברית, שחרית ומנחה מראש חודש אלול עד הושענא רבה, וכתוב בפסוק ג' אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. על מה הוא מדבר? הוא אומר שעל ידי המלחמה עצמו, רואה שיש בו במה לבטוח כנ"ל. זאת אומרת, הוא בא ואומר לנו דבר נורא מעניין, השפת אמת. הוא אומר, עצם המלחמה שהבן אדם נלחם עם הכוחות, השליליים שבתוכו, הם אלה שמגלים לו שיש לו במי לבטוח, שהוא לא לבד. מה בעצם הוא אומר לנו? זה נורא עמוק, תקשיב, אני אנסה להסביר את זה יותר. הוא בא ואומר לנו, הזמן היחידי שבו האדם מגלה שיש לו כוחות, זה רק שהוא נדרש להתמודד עם משהו שהוא לא התמודד איתו קודם, עם איזשהו קושי, עם איזושהי בעיה. אבל כשאז הוא מתחיל להתמודד עם הקושי ועם הבעיה, הוא פתאום מגלה שיש לו כוחות שהוא לא ידע שיש לו קודם לכן. ואז הוא מבין שבעצם הכוחות האלה, מאיפה הם מגיעים? מהקדוש ברוך הוא. זה לא מעצמו, הרי שום דבר לא מגיע מעצמו. אם זה היה מגיע מעצמו, הוא לא היה יכול, הוא לא היה צריך את הקושי. הקושי מגיע כדי להתמודד. זאת אומרת, החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא בא לידי ביטוי בהתמודדות עם מה שבעצם מרחיק אותנו מלכתחילה מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כל עוד טוב לנו ואין לנו עם מה להתמודד,
אנחנו לא מגלים את הכוחות שיש בנו. את השרירים הרגשיים, כמו את השרירים הגופניים, אנחנו מפתחים רק על ידי התמודדות עם מה שקשה ולא נוח. או את השריר הפיזי אנחנו מחזקים על ידי התנגדות. התנגדות זה כוח, משהו חיצוני, שהוא חזק יותר מאיתנו. אז הקשיים האלה בחיים שלנו, בין אם אנחנו מדברים על שריר פיזי או על שריר רגשי, הם בעצם מרחיקים אותנו מעצם טבעה מהקדוש ברוך הוא. למה? כי כשמשהו כואב, כשמשהו לא נוח, אנחנו עסוקים רק בלהרחיק את הכאב, אנחנו לא חושבים על שום דבר מעבר לזה. אנחנו לא עסוקים בשום דבר מעבר לזה. אנחנו נהיים כאלה, מצטמצמים לתוך הכאב שלנו, ורק רוצים שהכאב יעבור. מה שיתנו לך, תקחי בשביל שהכאב הזה ילך. את לא מעניין אותך שום דבר באותו רגע, כשמשהו כל כך כואב. אבל מי שבוחר להתמודד עם הקשיים האלה, למרות שזה כואב, הוא מגלה בתוכו כוחות שלא היו לו קודם. ואז הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא, כי הוא מבין בחוויה העצמית שלו, אף אחד לא צריך להסביר לו את זה, הוא חווה את זה בעצמו. הוא מבין את המקור של הכוח, הוא מתחבר למקור הזה של הכוח, הוא מבין אותו. אז הוא בעצם מגלה את הקדוש ברוך הוא בתוך תוכו, את הכוחות האלה. והגילוי הזה, גילוי זה ההפך מהיעלם. והיעלם זה איך שקוראים לעולם שלנו, כי קוראים לעולם בגלל שהקדוש ברוך הוא נעלם בתוכו, אי אפשר למצוא אותו. לכן קוראים לעולם שלנו נעלם. אז העולם הזה שאנחנו חיים בו, זה מקום שבו הקדוש ברוך הוא נעלם מאיתנו, ואנחנו אמורים לגלות אותו בתוך ההיעלם הזה. זה מה ששרים, ואפילו בהסתרה שבתוך הסתרה, אפילו שם אתה נמצא. אפילו שם אתה עומד, כן? איפה שזה נמצא. אז העבודה הזאת של היציאה למלחמה הפנימית הזאת, זה בעצם עבודה של גילוי, משהו שנובע מתוכנו רק שאנחנו מתמודדים עם הקושי שניתן לנו. כי אפשר גם לא, אפשר גם לא להתמודד. זה מלחמת רשות. בן אדם גם יכול לא להתמודד. אז הרעיון הזה של ההתרחקות וההתקרבות הזאת לצורך צמיחה, זה בא לידי ביטוי בהרבה מקומות, בהרבה היבטים בחיים שלנו. למשל, בפשטות הכי גדולה, הרעיון שקר למשל, הוא רעיון שאפשר להבין אותו רק בגלל שיש גם חם. אחרת אי אפשר היה להבין קר, או להפך. או אנחנו מבינים חושך רק בגלל היעדר של אור, אחרת לא היינו מבינים את זה, לא, אין כאילו למה להשוות את זה. אנחנו מבינים געגוע רק בגלל שקודם היינו קרובים. זאת אומרת, בזוגיות למשל, העונות של קרבה וריחוק לא רק שומרות על הקשר, אלא גם מחזקות ומצמיחות אותו. אני זוכרת לפני שחזרתי בתשובה, לפעמים בתוך תוכי, אני לא יודעת אם הוא מקשיב עכשיו, אבל הייתי שמחה שהוא מקבל צו למילואים. לא חס וחלילה שלא רציתי להיות איתו. אני פשוט התגעגעתי להתגעגע אליו. כי זה כזה כיף שמתגעגעים ואז נפגשים, ונורא התגעגעתי להתגעגע. לא היה לי את הגעגוע, רציתי להתגעגע. כי כשמתגעגעים ואז נפגשים, יש מין פרץ כזה של אהבה ש... אין אותו כשנמצאים כל הזמן ביחד, וזה כיף להתגעגע, רוצים להתגעגע. זאת אומרת, את הקרבה אפשר להבין רק מהגעגוע. כי אם יש כל הזמן קרבה, לא מתגעגעים, לא יודעים מה זה להתגעגע. ואם מתגעגעים רק ואין קרבה, אז לא יודעים מה זאת קרבה, יודעים רק מה זה להתגעגע. זאת אומרת, צריכים את שני הצדדים. הרבנית ימימה, שהיא השפית השפה העברית, היא אומרת שלהתגעגע זה לרצות לגעת ושזה ייגע בחזרה. כי גע וגע ביחד זה מתגעגע, זה געגוע, זה הגע והגע, זה שני הנגיעות האלה. היא אומרת, געגוע הוא תמיד רגש הדדי. אפשר להביט במישהו והוא לא מביט בך בחזרה. אפשר לדבר למישהו והוא לא מקשיב. אבל אי אפשר לגעת במישהו ושהוא לא ייגע בך בחזרה. געגוע הוא תמיד הדדי. וזה הנס הכי הכי גדול שיש, וזה נורא יפה לחשוב על זה ככה. ולפעמים אישה גם מתגעגעת לעצמה. ולכן זה גם כל כך חשוב למצוא לעצמך
את הזמן הזה שבו את מוצאת גם זמן לעצמך. זאת אומרת, אם את מתגעגעת ללהיות איתך, אז תמצאי את הזמן הזה להיות עם עצמך. כי זה כיף להתגעגע, אבל אם הגעגוע הוא לא ממומש, זה הופך להיות משהו כואב. זה הופך להיות משהו שמתחיל להפריע ולהציק בתוך החיים. אז בסוף הגעגוע הזה חייבת להיות נגיעה, והנגיעה הזאת עם עצמך היא מאוד חשובה. ההתחברות עם עצמך. לפעמים אנחנו חושבים שצריכים בשביל להתחבר אל עצמנו, כמו שאמרנו בשיעור שעבר, לשים את עצמנו בראש סדר העדיפויות, או לא יודעת, למצוא לעצמך איזה 3 שעות של... לא, ממש לא. לפעמים כל מה שצריך זה דקה, כזה דקה בתוך כל הבלגן, רגע להתחבר, לעצום את העיניים, לקחת נשימה עמוקה פנימה ולהרגיש את עצמך, להרגיש את הגוף, להרגיש את הריאות מתמלאות, להרגיש את עצמך. אז הנה התחברת, הנה את עם עצמך. וכמה שיותר חיבורים כאלה לאורך היום, שבאמת לא צריכים הרבה בשבילם, הם מחזקים את הקשר שלך עם עצמך. והרגעים האלה של החיבור, כדאי שהם יעשו לא עם מוזיקה, לא עם מלא, לא עם רעשים בסביבה. לפעמים, במיוחד שהילדים היו ממש קטנים, אני לפעמים הייתי בורחת לשירותים, רק בשביל רגע להיות לבד, רק לסגור את הדלת, כאילו שיניחו לי קצת שקט, אי אפשר ככה. אמא בשירותים, שנייה, למרות שלא ממש הייתי צריכה, רק הייתי צריכה, רגע, אוויר, שנייה, שמישהו לא יגרור, לא יתפוס אותי מאיזושהי פינה. אז זה לא חייב להיות ארוך, אבל זה חייב להיות לכמה שניות או דקות, פעם ביום, כמה פעמים ביום, וזה חייב לבוא עם נשימה, כאילו, זה חייב לבוא עם נשימה, כי הנשימה מגיעה עד בפנים לתוך הנשמה, ואז יש את הנגיעה הזאת של האהבה, כאילו זהו, נגעתי בי. התחברתי איתי. אז אנחנו כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידך ושבית שביו. אז כמו שאמרנו, תורה מזמינה למלחמת רשות, לא מלחמת חובה, אבל מי שנלחם מרוויח בגדול. למה? כי הוא יוצר קרבה יותר גדולה עם עצמו וקרבה יותר גדולה עם הקדוש ברוך הוא. רבי מנחם מנדל מקוצק, זכר צדיק לברכה, אומר ככה: מי שפותח במתקפה זוכה ליתרונות רבים שמגדילים את סיכויו לנצח. אוקיי? זה די ברור. היום למשל מקוראים לזה רפואה מונעת, כן? ללכת לבדוק את הדברים לפני שחס וחלילה אין ברירה וצריכים ללכת לבדוק אותם. אז מי שפותח, כאילו מי שהולך ועושה את זה גם בלי שקורה משהו, גם בלי שכואב משהו, גם בלי שמשהו מציק, אלא פשוט דואג לעניין, אז מגדיל את הסיכוי שלו לנצח, ואנחנו יודעים, קוראים לזה רפואה מונעת. עכשיו אנחנו מדברים מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית. לעומת זאת, מי שממתין למתקפה, ורק אז נערך כדי להתגונן מולה, נמצא בעמדת נחיתות. כן, התקיפו אותי כבר, אני לא מוכנה להתקפה, ולכן אני כבר נכנסת לקרב, למלחמה הזאת, ממקום נחות יותר, מעמדה נחותה. במלחמת היצר, הוא אומר, צריכים ליזום את המתקפה ולא להמתין למתקפה. זאת אומרת, הוא אומר, צריך לזהות את האויבים שבתוכך ולפתוח במתקפה לפני שהאויבים פותחים עלייך במתקפה. כתוב, כי תצא למלחמה על אויביך. זאת אומרת, יאללה, צא, תתחיל אתה. אל תחכה שהאויבים יתקיפו אותך. אבל איך מזהים את האויבים האלה? איך אני יודעת מי האויבים שבתוכי? זה אולי נשמעת שאלה קצת מוזרה, כאילו ברור מי אויב ומי אוהב, לא? זה לא צריכים בשביל לחשוב על זה. אז זהו, שלא. כאילו, יותר אנחנו נגיד, לא תמיד. לפעמים האויב מחופש לאוהב, ויעידו על כך אלפי אלפי בנות יהודיות נחמדות וטובות, שחיות בבתי כלא, בכפרים הערביים, עם בעלים שפעם אמרו להם שאוהבים אותם. לא, זה אויב שהתחפש לאוהב, זה לא באמת, זה היה מוסה, לא משה, זה היה יוסוף, לא יוסי, זה היה איברהים, לא אבי. אז אויבים יכולים להתחפש לאוהבים, הם יודעים לעשות את זה. וגם לנו בתוך תוכנו יש אויבים שלפעמים מתחפשים כל כך טוב שנדמה לנו שהם לא אויבים שלנו. אז חשבתי על זה, איך מזהים, איך יודעים,
וגם שאלתי את השאלה בכל רם, והיה לנו כזה איזה קונסוליום משפחתי קטן לדון בשאלה איך מזהים את האויבים הפנימיים, והגענו לאיזושהי תשובה שהסכמנו עליה כולנו, ואולי זה לא תשובה, זה יותר שאלה, וזה יותר גם אולי לא פתרון של מציאה ממש, אבל לפחות זה נקודה להתחיל איתה, שמשם חייבים להתחיל. זה היה לנו קונסנזוס שזה הדבר שאיתו צריך להתחיל. וכל מי שבאמת מעוניין או מעוניינת לעבוד על העניין הזה של האויבים הפנימיים, צריך לשאול את עצמו, מה מפריע לי בחיי היום יום? כדי לזהות מי הם האויבים שבתוכי, אני צריכה לדעת מה מפריע לי. אם אני יודע מה מפריע לי, אז אני יודע מי האויבים שלי. מי שלא מפריע לי, הוא לא אויב שלי. מי שעוזר לי, הוא גם לא אויב שלי. אבל מי שמפריע לי, הוא אויב שלי. נכון? זה נשמע פשוט, נכון? אבל לא, זה לא. כי כדי לדעת מה מפריע לי, אני צריכה לדעת מפריע למה. מה זאת אומרת מפריע לי? יש לי כיסא שעומד כאן בחצר. האם הכיסא מפריע לי? אני לא יודעת. הכיסא לכשעצמו לא מפריע. אבל אם אני בדיוק רוצה ללכת במקום שהכיסא עומד, אז זה יפריע לי. אבל אם אני רוצה ללכת למקום אחר, אז הכיסא לא מפריע לי. אז האויב הוא לאו דווקא כיסא, האויב הוא לא דווקא, לאו דווקא דבר, אלא הוא האם זה מפריע לי. וכדי לדעת אם זה מפריע לי, אני צריכה לדעת לאן אני הולכת. מה יש בדרך שלי, אני צריכה לדעת מהי דרכי. לאן אני מעוניינת להגיע, לאן אני הולכת, באיזה כיוון אני צועדת. אז למשל, מי שיכולה לבוא ולהגיד, מפריעה לי העקשנות שלי. אז זה נחמד, למה בדיוק היא מפריעה לך? כי העקשנות זה דבר לא חיובי. אוקיי, מי אמר? מי אמר שהעקשנות זה דבר לא חיובי? זאת לא ראייה נכונה של הדברים. העקשנות לכשעצמה, בדיוק כמו הכיסא, היא לא טובה או רעה. היא פרווה, היא עקשנות, ככה היא. הרבה פעמים מי שיכולה לחשוב על עצמה שהיא עקשנית, וזה נורא רע שהיא עקשנית, רק בגלל שכל החיים שלה זה מה שהיא שמעה כשהיא גדלה, שאוף איזה עקשנית את. אז היא הגיעה למסקנה שכנראה עקשנות זה דבר רע, והיא גם חושבת על עצמה שזה נורא שהיא עקשנית, כי איזה עקשנית את, זה לא דבר חיובי, זה דבר שלילי. אבל האמת היא שעקשנות זו תכונה נהדרת. זה בכלל לא נכון שעקשנות זה דבר רע. עקשנות זו תכונה נהדרת. רק מי שיודע להתעקש לא מוותר שקשה, לא עוזב, ולכן גם מגיע למקומות שאנשים אחרים לא מסוגלים להגיע, כי הם מוותרים כשקשה להם, הם לא מתעקשים. לא הולך טוב, יאללה, בוא נוותר, זה לא נתעקש. לעקשנים יש יתרון, הם לא מוותרים, זה כמו בולדוג שתופס עם השיניים ולא עוזב. ככה זה בן אדם עקשן. אז העקשנות לכשעצמה היא לא אויב או אוהב, זה הכל תלוי האם היא מפריעה לי. זאת שדיברנו עליה בהתחלה מפריע לה מאוד, כי בראש שלה עקשנות זה דבר שלילי. אז היא צריכה לצאת למלחמה על האויב שלה, אבל האויב שלה זה לא העקשנות. האויב שלה זה המשקפיים שהיא מרכיבה. האויב שלה זה האופן שבו היא מסתכלת על עצמה. זה האויב שלה, בזה היא צריכה להילחם. יש לה שם איזה אויב קטן בפנים שכל הזמן אומר לה, את לא שווה, את עקשנית, את לא שווה, את עקשנית, את לא שווה. אוף, איכסה, את עקשנית, פויה. בזה היא צריכה להילחם. זה לא העקשנות, זה לא זה הדבר. אבל אם בכל זאת חושבת שהעקשנות שלך באופן אישי מפריעה בדרכך שלך שבה את הולכת, אז את צריכה לברר אם את צריך באיזה אופן העקשנות הזאת מפריעה לך בחיי היום יום. האם היא באמת עומדת בדרכך? ואם היא עומדת בדרכך, באיזה אופן היא עומדת בדרכך? אבל קודם כל אנחנו צריכים לדעת את הדרך, חייבים לדעת לאן הולכים. זאת אומרת, אני צריכה לדעת איך אני רוצה לחיות. כאילו, מה הדרך שאני הולכת? לאן אני רוצה להגיע? לאיזה כיוון אני הולכת? וכשאני יודעת לאיזה כיוון, אז הדרך מסורטטת לי כבר. יש לי פחות או יותר את הדרך. ואז אני יכולה לדעת אם האויב הזה הוא באמת מפריע או לא מפריע. אם הכיסא מפריע או לא. אם העקשנות מפריע או לא. במילים אחרות, אנחנו מדברים על מה רצוי ומה מצוי. והדברים האלה יכולים להשתנות כל הזמן, כי אנחנו משתנות כל הזמן. כי הבן אדם עצמו משתנה כל הזמן. אז הדברים האלה יכולים להשתנות. אבל בגדול יש לנו את מה, את האידיאלי, את מה שאנחנו היינו רוצים שנהיה, אם זה מבחינת
הישג, או אם זה מבחינה אישית, איזה מין בן אדם אני הייתי רוצה להיות, ויש את הרצוי, מי אני כרגע, מה נקודת ההתחלה שלי, כן, לאן אני רוצה, מאיפה אני מתחילה כדי להגיע לאן שאני רוצה. אלא מה, גם פה צריך להיזהר, כי גם הדברים האלה יכולים להפוך לרועץ, לאויב עבורנו, למה? כי אני אראה לכם איזושהי תמונה שחנו ביחד, הבן שלי ואני היום, כדי שנוכל לשתף מסך רגע. אוקיי, כן, אני מקווה שכולם רואים, אוי, הנה, אוקיי. אז יש לנו, אמרנו את הרצוי, ויש לנו את המצוי. עכשיו, שני המשולשים האלה הם משולשים שהשטח שלהם שווה. זאת אומרת, מהבחינה שלנו זה אותו בן אדם, כי זה אותו שטח, זה לא יותר גדול מבחינת שטח. הם נראים אחרת, אבל הם אותו שטח פנים. אז יש לנו את המצוי, ויש לנו את הרצוי. יש לנו את המצוי ויש את הרצוי. ככל שהפער בין הרצוי למצוי קטן יותר, הנה פה הוא קטן יותר מאשר פה, הערך העצמי גדול יותר. אתם רואים את זה? ככל שהפער, המרחק מהרצוי למצוי הוא קטן יותר, פה זה גדול ופה זה קטן, הערך העצמי, הבסיס, גדול יותר. ככל שהרצוי והמצוי רחוקים יותר אחד מהשני, הערך העצמי קטן יותר. ככל שהאידיאלי והריאלי קרובים יותר אחד לשני, הערך העצמי גבוה יותר. אז כשאנחנו מדברים על להילחם באויבים שלנו, אז אנחנו צריכים גם לדעת איפה אנחנו שמים את האידיאל שלנו, לאן אנחנו רוצות ללכת, לאן אנחנו מנסות להגיע. וגם כשאנחנו מדברים על ילדים, עם הילדים שלנו, אנחנו צריכים גם לבדוק, לא בעניין של חקירה, אבל תוך כדי שאנחנו מקשיבים להם, איפה הרצוי שלהם, ומה הם באמת חושבים על עצמם, וכמה רחוק הפער בין איך שהם רואים את עצמם באמת, לבין מה שהם היו רוצים להיות. כן, אם אני רוצה שיהיה לי עיניים כחולות, זה בעיה, זה רחוק מאוד, אני לא יכולה להגיע לשם, זה בלתי אפשרי. אז צריך לבדוק שהציפיות הן ריאליות, כן? וגם שהן לא רחוקות מדי ממה שיש, מהמטען של הבן אדם נושא איתו בעצמו. אז כשאנחנו רוצים להילחם, להרגיש טוב עם עצמנו ולהילחם באויבים האלה מבית, על כל הקולות המחלישים האלה שמספרים לך כמה הכל היה יותר טוב אם רק היית גבוהה יותר, נמוכה יותר, שמנה יותר, רזה יותר, צעירה יותר, מבוגרת יותר, לא משנה מה, איזה משהו יותר. אז בעצם האויב הכי גדול שבן אדם יכול לשאת בתוכו הוא אידיאל לא ריאלי, איזושהי ציפייה בלתי רחוקה, שבכלל נמצאת מחוץ להישג יד, אי אפשר להגיע לשם. כי במקום הזה כל הזמן חווים אכזבות, והחוויתה האינסופית הזאת היא מצמצמת מאוד את הערך העצמי של הבן אדם. אז צריך יעדים, אבל יעדים שהם מאתגרים אבל מאפשרים, אפשריים, שאפשר להגיע אליהם. כי אם לא, זה מרירות מצטברת שמאוד קשה להיפטר ממנה אחר כך. ותוך כדי שאנחנו מדברות על זה, אני רוצה שתזיזו הצידה גם את כל האויבים שקמים עליכם עכשיו, תוך כדי שאנחנו מדברות ואומרים לכם איזה אמהות רעות הייתם, כי הילדים שלכם כאלה וכאלה ואחרים, בגלל משהו שאת עשית או אמרת או לא עשית או לא אמרת. ורק להזכיר לכולנו שאין הורים מושלמים, אנחנו בני אדם, וברירת המחדל שלנו זה שאנחנו לא מושלמים. זאת אומרת, אנחנו טועים ומתאים ושוגים וחוזר חלילה, ואין מצב שילד גדל בבית להורים שאין לו טענות כלפיהם, שהוא חושב שבמשהו או משהו אם, ההורים שלו היו לא הורים טובים, וזה לא משנה מה תעשו. למשל, יש כאלה שיקטרו על ההורים שלהם, שאומרים להם באיזה שעה צריכים לחזור הביתה. ובאותה מידה יש כאלה שיקטרו על ההורים שלהם שלא אכפת להם, והם לא אומרים להם מתי לחזור הביתה. אז כאילו lose-lose situation, כאילו זה טוב או זה טוב, זה לא יעזור, יהיו תלונות, או
יש כאלה שיקטרו על האמא, על האמא שלהם שהייתה אמא כזאת בבית שבישלה ודאגה ולא עשתה שום דבר עם עצמה, ולעומת זאת אלה שיקטרו שהם לא יודעים בכלל איזה טעם יש לארוחה ביתית שאמא שלהם בשלת, כי אמא שלהם קרייריסטית. אז זה לא משנה מה ההורים יעשו, ילדים יתלננו, אין לזה סוף, אפשר להביא דוגמאות מפה עד הודעה חדשה. אז אנחנו צריכים להשקיט את הקטע הזה ולזכור שיחד עם התואר הזה, הורה, אמא, אבא, מגיעה גם המציאות של הורים הם בני אדם והורים עושים טעויות, והמטרה שלנו כהורים היא דווקא כן לעשות טעויות שיעבו התנגדות מצמיחה, כמו שדיברנו מקודם, של השריר הזה שצריך לגדול, שההתמודדות תהיה כזאת שתחזק את השרירים הנפשיים של הבן אדם, לא תשבור אותו. אז אנחנו עכשיו בימי אלול, כידוע, המלך בשדה, הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, זה חודש הסליחות, השער לשנה החדשה, דיברנו על זה. הבעל שם טוב אומר לנו, כי תצא בלשון יחיד, כי כל יחיד אין לו אויב גדול מיצרו הרע. כל בן אדם ובן אדם צריך לדעת שזאת המלחמה של החיים שלו. והוא אומר, אם תצא למלחמה נגדו, מובטח לך אתה כי נתנו השם אלוקיך בידיך. אומר, תשמעו אתם בפסוק הזה, גם כי תצא למלחמה על אויביך, יש לך אויבים, והכי גדול שיש שלכם, יש לכם בתוככם, אבל אם תצא למלחמה נגדו, מובטח לך שנתנו השם אלוקיך בידיך. התורה מבטיחה לך שתנצח, ולא רק שתנצח, אלא ושבית השוויו. אתה תשעבד את הכוחות האלה שהיו כביכול כנגדך, להיות כוחות שיהיו, יעזרו לך בצמיחה ובהתפתחות שלך. עד כדי כך זה ככה. אם תצא למלחמה נגד אויביך הפנימיים, לא רק שהקדוש ברוך הוא יעזור לך נתנו השם אלוקיך בידך, אלא ושבית השוויו. הכוחות האלה שמקודם היו שליליים יהפכו לכוחות חיוביים שיצמיחו ויחזקו ויעלו אותנו מעלה ומעלה. אז אחרי שאנחנו מזהים את האויב, צריך לעשות תהליך, מה שהיהדות קוראת לו תהליך תשובה. תשובה זה מלשון לשוב, לחזור, לחזור בחזרה, לחזור למקור. ויש לנו ארבעה חלקים לתשובה, לתהליך הזה של העבודה. חרטה, עזיבת החטא, וידוי וקבלה לעתיד. חרטה זה מובן, צריכים להתחרט על משהו שאנחנו לא, מתחרטים עליו, שחושבים שעשינו לא נכון. גם אם אני מגלה משהו שהוא בתוך תוכי עד עכשיו עשיתי לא נכון. נתתי לקולות מסוימים להשתלט לי על החיים וזה לא נכון. אז אני צריכה קודם כל להתחרט על זה שזה קיים, זאת אומרת שאני רוצה לשנות. החרטה זה נקודת השינוי, אני רוצה לשנות את זה. עזיבת החטא, לעזוב את הדבר הזה שאני מתחרטת על זה שאני עושה אותו. שמדובר בדברים גשמיים, זה קל נורא לעזוב בקבוק, שמדובר על דברים רגשיים זה לוקח קצת יותר זמן, אבל עצם הכוונה ועצם המודעות על העניין והעבודה היומיומית בסופו של דבר מאפשרים לנו לעזוב גם את הקולות האלה שמדברים אלינו, דברים שאנחנו שמחלישים אותנו, שמפריעים לנו, שמכשילים אותנו בדרך. ואז נשאלת השאלה, אם כבר התחרטתי והפסקתי לעשות את מה שאני מתחרטת עליו, למה אני צריכה להתוודות? מה זה הקטע של הוידוי? מה שייך כאן הוידוי לכל העניין? מה הקטע הזה של הדיבור? אז מזה שאנחנו מבינים את זה ביום יום, גם נבין את הנמשל שזה הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הוידוי הוא בעצם הכרה במה שמפריע בכל רם. לא מתוך ביקורת ושיפוטיות עצמית בכלל, לא מתוך הוותה עצמית או התקרבנות או משהו כזה בכלל לא, אלא פשוט ממקום של עבודה עצמית. הרבה פעמים אני מתייחסת את זה כמו מדען במעבדה. כזה מסתכלים על זה כמו מדען במעבדה ומתארים את זה. כאילו מבחוץ כזה. לא, בלי להיות מושקעים רגשית בדבר. אז לא מתוך שיפוטיות. ההכרה הזאת בכל רם עוזרת בעצם לחבר בין השמיים והארץ. מה זאת אומרת? בין המחשבה בראש לעולם העשייה בפועל.
לחשוב בלב זה לא מספיק, זה בתוכי. אבל לדבר זה כבר משהו שיוצא החוצה ממני, זה כבר משהו שכאילו, זה איזושהי עשייה, זה לא נשאר רק בתוך תוכי. נשווה את זה לאם מישהו אוהב אותך, בלב, מה זה שווה? את רוצה לשמוע אני אוהב אותך, את רוצה לראות מעשים שמעידים על אני אוהב אותך, בלב זה לא מספיק, זה נחמד אבל זה לא מספיק. אז כשאדם מתוודא בכל רם, בין אם זה בינו לבין עצמו או מול בן אדם אחר, הוא בעצם מדבר על הקושי שלו ומכיר בזה שהוא עשה ככה וככה, או לא עשה ככה וככה. וכשאדם מדבר על זה, אז הוא גם מבין בצורה ממשית יותר שהדבר הזה הוא לא נכון, שהוא שלילי, כי זה חוויה אחרת כבר ממחשבה. בן אדם שומע את עצמו מדבר. זה שלילי, זה מפריד, זה לא נכון, זה מפריד בינינו, זה מפריד ביני לבינו, זה מפריד ביני לביני, זה מפריד. למשל, בן אדם שחי במשך שנים עם איזושהי בעיה רפואית, לא מסכנת חיים חס וחלילה, הוא פשוט מתכחש לבעיה ואיך, בזה שהוא מתעלם מהבעיה. היא אמנם מחריפה, אבל זה לא סכנת חיים, אז מתרגלים לחיות עם דברים שמפריעים, עם אינוחיות, כל מיני בעיות פיזיות שלא נוחות, כמו איזה אבן קטנה בנעל, מתרגלים. אבל ברגע שהבן אדם הזה הולך לרופא, ובכל רם אומר לרופא מה מפריע לו, פתאום הדבר הזה מקבל תוקף, הוא נהיה ממשי. עד אותו רגע הוא לא היה ממשי. זה היה בינו לבינו, במחשבות שלו או מודחק מהמחשבות שלו. אבל ברגע שהוא בא ואמר את המילים, זה נהיה דבר בעל תוקף, זה נהיה דבר ממשי, זה נהיה דבר כאילו מוחשי, זה קיים, זהו, אי אפשר להתעלם מזה יותר, כי זה כבר, זה נאמר, ניתן לזה קול. אז גם כל עוד זה במחשבה, בן אדם יכול לתת לעצמו תירוצים, ולסדר לעצמו במחשבה שזה בסדר, קוראים לזה רציונליזציה. לדיבור לעומת זאת אי אפשר לעשות, ברגע שדיברת, זהו, זה יצא מהפה. קיבל כוח, יש לזה נוכחות כבר. קדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות, בדיבורים. ויומר, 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 ויהי. בדיבור שאנחנו מדברים, שאנחנו מתוודים, שאנחנו מספרים, שאנחנו מדברים על זה, אומרים לעצמנו, גם אנחנו, שאנחנו נבראנו בצלם השם, בוראים עולם חדש, בוראים את עצמנו מחדש, בוראים אותנו מחדש, בעצם הדיבור על העניין. אז, ואנחנו בעצם מוציאים את זה החוצה ומנקים ומפנים מקום למשהו יותר טוב. שעד שהוא לא יוצא בבידוי הזה, בדיבור הזה, הוא בעצם אין מקום בפנים למשהו אחר. אז כל את זה במחשבה הזה בתוכנו, והדיבור עוזר להוציא את זה החוצה. הווידוי בעצם מנקה אותנו, או מנתק אותנו מהחטא בפועל, מהקושי, מהדבר הזה שאנחנו נלחמים בו, ממה שאנחנו לא רוצים. ואז נוצר מקום נקי שאפשר שם לקחת קבלה לעתיד. מה זה קבלה לעתיד? בדרך כלל זה, אני לא רוצה לחזור על הדבר הזה, על מה שהתחרטתי ועזבתי והתוודעתי עליו. לא רוצה לחזור לשם. לא רוצה לחזור למחשבות האלה ש... אומרות לי שלהיות עקשנית זה נורא, נגיד, אוקיי? הדרך היחידה להחליף מחשבות היא במחשבות חדשות. זה כמו הקסטות שהיה לנו פעם, שגם אם היו מקליטים עליהם שירים, אפשר להקליט על השירים שירים חדשים. לא צריכים למחוק את הקסטה בשביל זה. מקליטים על הקסטה הקיימת שירים חדשים. אין שום בעיה. זאת הדרך להילחם באויבים הפנימיים. אז אנחנו נמצאים עכשיו באמת בזמן מאוד מיוחד, הזמן הזה של אלול. זה זמן שהגעגוע מתגבר, ואנחנו מתקשים להתעלם מהצורך שלנו בקרבה. כל אחד מרגיש את זה בצורה אחרת, אבל זה הזמן, זה הזמן שלנו עכשיו. אז תקשיבו לרגש הזה, ותתקרבו. תתקרבי לעצמך, תתקרבי לילדים שלך, תתקרבי לחברות שלך. אני יודעת שעכשיו אנחנו בקורונה וצריכים להתרחק, אבל אפשר להתקרב גם בלי לגעת. אפשר להתקרב בדרכים אחרות, בשיחות, יש דרכים להתקרב. להתקרב לאבא, לאמא, לסבא, לסבתא, להתקרב. להתקרב לכל מי שמרווה את העצמה הזה, והצורך הזה לאהבה, לקרבה, למגע, ובעיקר לא לשכוח את ההתחברות הפנימית הזאת לעצמך.
תעשו, תתקרבו ותעשו מקום בתוככם לגעת, לאתר את האויבים האלה ולצאת למלחמה ולגלות שיש לך את הכוחות, זה לא משנה באיזה גיל, תמיד יש את הכוחות. למה? כי הקדוש ברוך הוא מביא אותם. הרבי צדוק הכהן מלובלין, יום ההילולה שלו יחול בשבת הקרובה, הוא כותב, בעת כישלון, ויש כישלונות כשאנחנו יוצאים למלחמה, במיוחד על אויבים פנימיים, זה לא תמיד הולך חלק, בהתחלה נכשלים הרבה יותר מאשר מצליחים. האדם ידע שבאותו עת הוא הכנה לאותו דבר, לטוב, ואם יזכה באותה שעה, יוכל להעלות למדרגה גדולה מאוד. מה הוא אומר? גם כשבן אדם נופל, כשהוא נכשל, כשהוא מנסה והוא לא מצליח, הוא צריך להבין שהנפילה הזאת זה הכנה לדבר מאוד טוב, שזה תהיה עלייה למדרגה גבוהה יותר. אם הוא יזכור את זה גם בזמן שהוא נופל, הוא יזכה למדרגה הזאת. אבל אם הוא לא יזכור את זה, הנפילה הזאת מפילה אותו. זאת אומרת, גם בשעת הנפילה צריך לזכור שנפילות הן חלק מהעניין, והן מנוף בשביל שאפשר יהיה להמשיך הלאה. זה כמו ילדים שמתחילים ללכת, הם נופלים המון כשמתחילים ללכת, והם אף פעם לא מתיישבים, פשוט קמים והולכים עוד שני צעדים ונופלים, ועוד שני צעדים ונופלים, ואז מצליח להם שלוש, ואיזה יופי. ופתאום הם עוברים את כל החדר בהליכה. הנפילות האלה הם חלק מהעניין, אז לא לתת לנפילות האלה כוח, אלא להבין שהנפילות האלה זה רק מנוף להרים אותנו מחדש, כדי שנוכל לחצות את החדר בהליכה. כפי גודל החטא שהיצר מסיתו, כך הוא גודל הטובה שיוכל לקלוט אז. זאת אומרת, כגודל הנפילה, כך תהיה גודל העלייה, או כגודל הירידה, כך תהיה גודל העלייה. זה תמיד ביחס ישיר. אז אם אפשר לזכור את זה בזמן אמת שזה קורה, או סמוך לזה שקורה, זה יכול לתת הרבה מאוד כוחות. השיר שאני בחרתי היום, זה שיר שאני מאוד אוהבת, קוראים לו כעיל תהרוג, זה על שני פסוקים מתהילים, כעיל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים, צמאה נפשי לאלוהים, לאל חי, מתי אבוא ואראה פני אלוהים. אני כבר אשמיע לכם את השיר, ולפני זה אנחנו מקדישים את השיעור בשם כל ישראל, לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פגה ציוויה ואסתר לאה בצילה, משה מרסל בן דבורה ומריה חיה בציגלית זהבה, גל יצחק בן סמדר וניקון מרים בצרה, ולזכות המצפים לזיווג, גגון בר קמה משורש נשמתם, הדס בת הגר, שירית בת רות, רותי, דן בן דוד בן סמדר, בר אליעזר בן סמדר, ולהבדי להחלמה מהירה ורפואה שלמה ובריאות טובה, גוף ונפש של אמיליה בת אסתר, רון בן באשר, ראובן בן דורית זילפה, שאל השולה בת זינת ופזית בת נעמי בתוך שאר חולי ישראל. והשיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת מרים בת חסן, היום פקודת שנתה, רוח השם תניחה בגן עדן. ואנחנו נעבור לשיר. זה אספרנס. מה אספרנס? בת אברהם, גם כן שנה. אספרנס בת אברהם. תודה. רוח השם תניחה בגן עדן. עכשיו אני צריכה למצוא איפה זה. מה, נסגר לי רגע שנייה. יהיו, זה גרוע אני. שנייה אחת, הנה. רגע. כבר אני איכשהו אמצא את הדרך לעשות את זה. אנחנו יכולים לדבר אחר כך? בוודאי. שר מוטי שטיימנס ומקהלת שירה.